טוב חברים, התקנו בהרצאות קודמות את ה-Virtual Box, את התוכנת וירטואליזציה ויצרנו מכונה וירטואלית. לתוך המכונה הווירטואלית הכנסנו את האיזו הזה של אובונטו שהורדנו מהאתר של אובונטו, ועכשיו אנחנו עושים סטארט ומתחילים את ההתקנה בתוך מכונה וירטואלית. נראה איזה שאלות הוא שואל אותנו בזמן ההתקנה. דבר ראשון הוא שואל אותי מה לעשות, לבדוק זיכרון או להתקין אובונטו, אני אומר לו נפעיל את אובונטו. עכשיו, אחרי שהוא מפעיל את אובונטו, הוא שאל אותי שתי שאלות: האם לעשות לייב USB לייב CD, לעלות את אובונטו בלי להתקין אותו, פשוט להתחיל לעבוד איתו בלייב, זה אומר להתאים את מערכת ההפעלה לזיכרון מתוך הדיסק, מתוך ה-DVD, ולהתחיל לעבוד איתו ישירות, או להתחיל להתקין אותו בתוך ה r -Disk. ראינו את הלייב בפעם הקודמת, יש לנו פה את הספרייה של הדיסק שלו, שזה C-Users, ה-Username שלכם, virtual box והשם של המכונה, אנחנו רואים שלפני התקנה, ה-R-דיסק הווירטואלי תופס רק 2 מגה זיכרון, לא ג'יגה, מגה זיכרון, שזה פחות משיר mp3, הוא תופס פחות מ-2 מגה זיכרון במחשב הפיזי, זה לפני התקנה. הנה, כאן הוא שואל אותי האם להפעיל אותו בלייב מתוך הזיכרון ולהשתמש בו, אבל במצב ריד אונלי בלבד הוא יהיה. זה אומר שאני לא יכול לשנות כלום, כל מה שאני משנה אחרי ריסטארט נעלם, מערכת ההפעלה מתנהלת בזיכרון לגמרי, ואי אפשר לשמור כלום בין ריסטארטים, או להתקין אובונטו. אני אומר לו, להתקין אובונטו, זה אומר שהוא ישים את האובונטו מ-DVD לתוך הארדיסק, ויהיה לנו כמו מחשב רגיל שכל המידע נמצא בארדיסק. שואל אותי באיזה שפה אני רוצה, האם אני רוצה התקנה רגילה שזה כולל נניח דפדפן, כולל אופיס שזה וורד אקסל וכאלו, רק התוכנות החינמיות של וורד אקסל, שזה נקרא אופן אופיס, משחקים, נגן מדיה, או שאני רוצה התקנה מינימלית שזה רק דפדפן ותוכנות הכי בסיסיות, אני אומר לו התקנה רגילה תעשה לי. תעשה גם עדכונים תוך כדי התקנה, ואפשר גם להתקין תוכנות צד שלישי, לא רק שלהם, בקיצור אני משאיר הכל ברירת מחדל. עושה קונטיניו, נקסט. עכשיו הוא שואל אותי מה לעשות עם הדיסק, האם מותר למחוק את כל הדיסק ולהתקין עליו את המערכת ההפעלה, אני יכול לעשות advanced ולהגיד לו תקשיב את הדיסק הפיזי כביכול, מבחינתו זה פיזי, הוא לא יודע שזה וירטואלי. לנהל בצורה רגילה או שאני יכול להגיד לו לנהל בצורת LVM ואם אני אומר לו לנהל את זה בצורת LVM או 0.0 אז בשני האופציות האלו שזה ניהול יותר חכם של הדיסק יש לנו אפשרות גם להצפין אותו. זאת אומרת שאם מישהו יגנוב לי את הדיסק הזה בפנים יהיה מידע מוצפן אבל כל הפעלה אני אצטרך להכניס את הסיסמה הזאת. r מוצפן זה דומה ל בווינדוס אני עושה לו לא צריך אל תצפין לי כלום אין פה מה לגנוב. r מוצפן זה שוב זה אם האקר לא יודע את הסיסמה שלי הוא יכול לקחת את הארדיסק ולחבר אותו למכונה וירטואלית אחרת או למחשב פיזי אחר ולהיכנס דרך מערכת הפעלה שלו לדיסק שלי. אז אם דיסק יהיה מוצפן הוא לא יצליח. אז אני אומר לו פה את הברירת מרדל אני משאיר. תכלס השארתי הכל ברירת מרדל כן שתבינו לא עשיתי כלום פשוט אני מסביר לכם על האופציות והוא אומר תקשיב אני הולך להשמיד את כל המידע על הדיסק וליצור מחיצות חדשות, אני עושה לו אוקיי, עכשיו הוא שואל אותי איפה אתה נמצא, אנחנו נמצאים בישראל, בירושלים אני עושה לו נקסט, עכשיו הוא שואל אותי איזה יוזרניים תרצה אחרי התקנה, אני אומר לו נניח ג'וני, הוא שואל אותי מה השם של המחשב שיהיה בתוך הרשת, ג'וני מקף וירטואל בוקס, זה שכנים ברשת איך הם יראו את זה, יוזר בהקלדה יהיה ג'וני מוט קטנה והסיסמה תהיה 1, 2, 3, 4 נניח ואני אומר לו תכניס את זה אוטומטית אל תשאל אותי כל ריסטארט את הסיסמה ואני יכול גם להתחבר לאקטיב דירקטורי לניהול מרכזי זה אומר שאם הייתי בתוך ארגון יכלתי לשלוף את היוזר ממאגר המרכזי ולא מקומית בתוך התחנה להקים יוזרים שם בסיסמה שכל היוזרים נשמרים במקום מרכזי זה נקרא שרת אקטיק דירקטורי שרת דומיין קונטרולר. אני עושה לו נקסט, וזהו, הוא מתחיל להתקנה, שימו לב, הוא מתחיל להתקין את הקבצים מ-DVD לתוך ה-Rדיסק, ויש לנו פה כל מיני סלייד שואו, תוך כדי שלא יהיה לנו משעמם להסתכל עליו, ואנחנו יכולים לראות כאן שהנה הוא מתחיל לגדול, תסתכלו, תסתכלו איך הוא גדל. אתם רואים? הוא ממש רץ וגדל תוך כדי התקנה, אתם יכולים ממש לראות פה שההתקנה מתקדמת. הוא עושה לי פה קופינג פיילס ואנחנו ממש רואים, הנה זה מגה בייט, זה 5 ג'יגה כבר. אנחנו ממש רואים איך הוא מתקין. זאת אומרת הוא מתוך DVD מעתיק את המערכת ההפעלה לתוך הארדיסק ואז זה יהיה read write ולא read only והוא יהיה הרבה יותר זריז, רק צריך לחכות שהוא יסיים. טוב אני הולך לכין לי קפה אחרי שהוא יסיים, נתקין דרייברים ונסיים את הסרטון. טוב חברים עבר זמן מה ואני רואה שהוא הגיע ל-9900, כמעט ל-10 ג'יגה מקום, ועכשיו הוא אומר בוא נעשה הפעלה מחדש, והוא סיים את ההתקנה והיא תפסה 10 ג'יגה. שימו לב, זה במחשב הפיזי הוא תופס 10 ג'יגה, תיאורטית אמרתי לו שהוא יכול להגיע גם ל-120 ג'יגה אם הוא רוצה, למרות שאין לי כל כך הרבה מקום אני חושב במחשב הזה, זה לא משנה כי הוא תופס רק 10 ג'יגה. יופי, זאת התיקייה במחשב הפיזי, אני יכול לעשות לה copy-paste למחשב אחר ולפתוח. הנה הוא ממשיך טיפה לטפס, אבל הבנו את הרעיון. בואו נראה מה קורה אחרי ההתקנה, איך זה נראה. ודבר חשוב שאחרי ההתקנה צריך להתקין דרייברים, כדי שנוכל לעשות קופי פייסט למחשב הפיזי, להעביר את הקבצים ממחשב הווירטואלי למחשב הפיזי. הנה הוא עלה, שואל אותי האם אני רוצה לחבר ל-online accounts, משהו באונליין, להסתנכרן, אני עושה לו סקיפ, האם אני רוצה לעזור לאובונטו ולשלוח להם מידע, נקסט, אני אומר כן, תשלח, האם אני מרשה לאתר את המקום שלי, אני משאיר הכל ברירת מחדל, והוא אומר לי פה שאני יכול גם להתקין תוכנות, יש להם מרכז כזה שיכול להתקין תוכנות, ואני יכול לעשות פה open software now. ופה בתוך ה-open software now הזה להתקין כל מיני תוכנות נוספות בחינם לתוך אובונטו שלי. software catalog, ואז אני יכול להתקין לא יודע מה, כמו Photoshop יש תוכנת GIMP, יש תוכנות חינמיות לכל דבר, אז אני יכול להתקין את זה ישירות מהחנות שלהם, כמו Google Play, כמו שלמייקרוסופט דרך אגב יש פה חנות, אתם רואים מייקרוסופט סטור. כל אחד יש לו חנות ואנחנו יכולים פה להתקין תוכנות ולבחור איזה תוכנה שאנחנו רוצים מהחנות. טוב, כרגע אני לא הולך להתעסק בזה, רק רציתי להראות לכם שיש פה את החנות הזאת ואפשר להתקין ממנו כל מיני, גם משחקים יש פה, יש פה הכל. טוב, סיימנו. מי שרצה להתקין תוכנות יכול ללחוץ כאן ב-open software הזה שעשינו אותו ולעשות התקנה לדוגמה של VLC, נגן סרטים. טוב, done, סיימנו. סיימנו עם ההתקנה וסיימנו עם הוויזרד עם האשף שיש אחרי ההתקנה הראשונית. מה עכשיו עושים? עכשיו יש לנו בעיה, שימו לב, גודל מסך אני משנה, הוא לא גדל. אני רוצה...